מה שבטוח אלה היו שלוש שנים מאוד פוטוגניות, מסיבות הפתעה מוגזמות, טיולים מוציאי עיניים סביב לעולם במטוסים פרטיים, דירות יוקרה בתל אביב ולוס אנג'לס. אחרי כל זה, יעל שלביה וברנדון קורף נפרדים עכשיו. הסיפור הזה על שלביה והנסיך שלה נגמר בלי סוף טוב. דיברנו וכל אחד אמר שהוא אוהב אחד את השני ואמרתי לו על הדברים שהוא כאילו לא התבשר עליהם ואני יודעת כאילו איפה נחיה ואיך זה ייראה וכל כאילו על העתיד כזה אמרתי לו אני לא רוצה לבזבז לך את הזמן אני לא יכולה להביא ילדים בשנתיים הקרובות אז מה הוא אמר? אז הוא התבאס והתחבקנו וזה, ואמרת לו שנראה לי שעדיף שאני אלך. אתה חושב שזה נהיה קל וזה לא? ועשיתי את זה.